שלום ילדים, שלום ילדות, מה שלומכם? אני מקווה שיש מלא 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 חיוכים בחייכם. הגעתי היום לספר לכם סיפור שכתבתי מזמן ושמרתי לעצמי. החלטתי שלכבוד יום ההולדת שלי אשתף אתכם במתנה. תוכלו לכתוב לי ולהגיד לי מה דעתכם. אז הולך ככה. לסיפור קוראים איך חלומות מתגשמים. כוכבת תספר לכם מה בדיוק קורה בשמיים. וכמה חשוב לנסות להגשים חלומות קודם בעזרת שתי הידיים. כוכבת מתחילה. למעלה בשחקים, בין צדק ושבתאי, כיתה של עננים וכוכבים. כולם מקסימים למדי. שמש המורה מלמדת אותנו מפות שמיים ומספרים, והיסטוריה של כוכבי שביט גיבורים. סער המורה מלמד אותנו דרך ארץ ואחריות אישית, על חשיבות הפיל וחשיבות החיפושית. מאמן לקראת תפקידנו בשמיים, הרי אנחנו הכוכבים, ממש מתי ננצנץ אחת ומתי פעמיים. סער המורה מלמד אותנו דרך ארץ ואחריות אישית, על חשיבות הפיל וחשיבות החיפושית. מאמן לקראת תפקידנו בשמיים, הרי אנחנו הכוכבים, ממש מתי ננצנץ אחת ומתי פעמיים. זה קרה קצת לפני שעליתי עם הכוכבים את השמיים לעיר, והמורה סהר, הירח, את שיעורי הבית סיים להסביר. אני לא מבינה, אמרה עננית מהמושב לידי. היא חברה טובה, ומזה שנים לצידי. מה כוונתך? שאלתי אותה, ואיתי טעו גם החברים. מה לא ברור בשיעורים? אני לא מבינה, אמרה עננית מהמושב לידי. היא חברה טובה, ומזה שנים לצידי. מה כוונתך? שאלתי אותה, ואיתי טעו גם החברים. מה לא ברור בשיעורים? עננית ענתה מהנהנת, כוונתי לא לשיעורי הבית, אלא לשיעור אחריות אישית. אני מנסה להבין את הגישה האנושית. עננית המשיכה והסבירה. בשיעור אחריות אישית הסברת המורה שתפקידנו העננים בגשמים להתמלא. לסנן את קרני השמש ולהשקות את האדמה. וחייב חבריי הכוכבים יחד איתי, יחד איתך המורה סער. תכף יאירו את הלילה בכוונה מדהימה. ומדי לילה קופץ כוכב לארץ בכדי להגשים משאלות. לדעתי אין פה חלוקה הוגנת בין המטלות. סער המורה חייך לדממה בכיתה, והסתכל על השעון במבט בוחן. תמשיכי, עננית, השמש מחפה עלינו. זה דווקא מעניין, אני מסתקרן. אז איפה היינו? הנה, השמש גם נעימה לי בפנים. אז ברוכים השבים לגינה של בתלי. זה בכלל מרפסת. איפה היינו? יאללה. סער המורה חייך לדממה בכיתה, והסתכל על השעון במבט בוחן. תמשיכי, עננית, אני מסתקרן, זה דווקא מעניין. והעננית שלנו ממשיכה. חישבו. אם בכל לילה כוכב ייפול, מי יישאר להאיר את העולם הגדול? כל לילה מקריב עצמו כוכב ונפרד מהשמיים, לטובת בני אדם שלמדו לעבוד אדמה בשתי הידיים. הרי לכבוד הגשם, בני האדם מכינים את האדמה בסבלנות וכוונה. יש בהם תבונה, בואו נזרע בהם אמונה. רוב הכוכבים יישארו בשמיים, לצדך, לעשות אור. אולם את בני האדם נלמד לעצמם לעזור. נתחיל למיין משאלות בשמיים ונבחר בבני האדם שמנסים להגשים חלומות קודם בעצמם. סער המורה מתרגש ובעקבותיו הכיתה מוחאת כפיים סערות לעננית. את פשוט גאונית, אין כמוך עננית, את פשוט גאונית. ומאז ועד היום ממיינים חלומות בשמיים, ואנחנו מגשימים לעצמנו חלומות בעזרת שתי הידיים. אז איזה חלום תגשימו קודם?